הנה זאת הצומת, יש את האוטובוסים, ובאופן קבוע תמיד יש כאן אוטובוסים שנכנסים ויוצאים מתחנות האוטובוסים. בנקודה, אם תשים לב, יש נתיב שמאלה, שזהו בנקודה שבו הוא מתחיל, זאת הנקודה של התאונה. אוטובוס פשוט שרצה לצאת, אני אפשרתי לו לצאת, והוא ניסה, אתה רואה, כמו מקום שקבוע יש שם תאונות, אתה רואה איך הרכבים נדחפים, עוקפים משמאל, והוא פשוט, אני בלמתי, נסעתי ישר לפתח תקווה, והוא פנה שמאלה לחלוצי, שסתם רצה לעקוף אותי, אתה יודע, והוא ניסה לחדור לנתיב שנוצר. אתה רואה, יש לי איזה מין כזה מקום מאוד מאוד בעייתי שהוא הצומת צר, ואחר כך הוא מתרחב לעוד נתיב. בנקודה שבה הוא מתרחב לעוד נתיב שמאלה, שם הוא נדחף כשלא שמר מרחק ופגע בי. זה כל הסיפור, מה שתרצה אני אשאר לך.